יום מרגש. תשים מה במזוודה שלי. אומייגאד, איך עשית את זה? היו יורדים עליי. סיימנו! שלום לכם ולוג, היום אני מכינה כוס קרמל. ימי, איזה יופי. אז היום אני מתכוונת לארוז בגדים לטיסה, אנחנו טסים... לא, למה אתה אפשר לגלה? שנייה. היום יום מרגש. היום אני הולכת לארגן משהו מאוד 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 מיוחד. אז תישארו איתי, ושנייה ארוחת בוקר, ונמשיך. אוקיי, אז התחלתי את הבוקר שלי בלהיפטר מהעול הכבד שנקרא... כביסה? מטלות בית. אה. עשיתי עוד דברים, וגם אתה עזרת לי. מה זה עזרת לי? זה של שנינו. נכון. אז היי, ואיזה כיף שהצטרפתם אליי. לעוד ולוג, כמו שניקיטה אמר... או שהוא לא אמר, אני לא זוכרת. היום זה הולך להיות יום מרגש, לא היום, אבל בקרוב. ניסיתי לאחרונה את הלחם בריאוש הזה, אני לא יודעת אם אתם מכירים את זה, סופר טעים. זה כאילו לחם, אבל כמו שאתם רואים, הוא נראה כמו עוגת שוקולד צ'יפס. יש לזה כזה שוקולדים קטנים, וזה סופר מתוק כזה. עוד מישהו שחולה על הדבר הזה כמוני, אני באמת יכולה להתחתן עם זה. אני אוהבת גם למרוח על זה ממרח שוקולד, או איזשהו ממרח מתוק. אני ממש אוהבת דברים מתוקים. מה אתם מעדיפים יותר? מתוק או מלוח? וואי, זה קשה. אני כאילו אוהבת להרבב גם מתוק וגם מלוח, אבל אם אני ממש צריכה להחליט, אני לא רוצה להחליט. לאחרונה יש לי קטע עם מתוק. מתוק נותן לי מלא אנרגיות, ואז אני במצב רוח מאוד מחשגז. איזו מילה יפה זאת? מחשגז. אני לא המצאתי אותה, אבל מילה גאונית. לחיים מתוקים. זה מבאבא. תעשי ככה. יותר. טוב, אז למה זה יום מרגש? כי ביום ראשון אני וניקיטה טסים לחול אחרי מלא זמן שלא טסנו לחול בגלל כל הקורונה וזה. הפעם האחרונה שטסנו היה לרוסיה ב-2019. נכון. אז שנתיים. וואו, מטורף. אפילו טיפה יותר. אנחנו סופר מתרגשים, אנחנו הולכים לטוס ביחד עם עוד שני חברים. החבר הכי טוב של ניקיטה, שהוא גם גר איתו בעבר בדירות הקודמות של ניקיטה, אז הוא היה שותף שלו, והחברה שלו, ואנחנו לא טסים סתם, יש לזה סיבה מאוד מאוד מיוחדת. אנחנו לא נגיד לכם עדיין את הסיבה, נגיד לכם את זה כשנטוס בוולוגים הבאים. בינתיים אתם מוזמנים לנחש מה הסיבה, נראה לי זה די קשה לגלות או שלא, לא יודעת, מעניין אם מישהו מכם יענה נכון. חיכינו לזה הרבה זמן, האמת שקבענו את הטיסה לפני כמה חודשים, מתכננים טיסות מראש בדרך כלל. כן, אז עכשיו אנחנו הולכים לארוז את התיק. אנחנו הולכים לקחת מזוודה אחת ותיק גב כל אחד. אוקיי, בואו נעשה את זה יותר מעניין. במקום סתם להגיד לאן אנחנו טסים, תנסו לנחש בתגובות לאן אנחנו טסים, ואל תרמו, בואו נעשה את זה פייר, ניתן לכם רמז. הולך להיות שם קר, בדקנו במזג אוויר ויהיה גשמים, נכון? נכון. ועוד רמז, יש לך? יש שם ים, יש שם ערים. אוקיי, ואיזה עוד רמז יכול לתת? זו טיסה לא ארוכה מדי. טיסה קצרה. זהו, אלו הרמזים, בוא נראה מי ידע, ויאללה, בוא נלך לארוז את המזוודה. יצא לי חרוז, זה לפעמים יוצא לי. אז אתם רואים את הוולוג הזה ביום שאנחנו טסים, שזה בעצם ביום ראשון, בשעה 5:30 אחרי הצהריים, שנראה לי פעם ראשונה שיוצא לי טיסה בשעה נורמלית, ולא באיזה 5 בבוקר. תמיד יש לי כאילו טיסות ממש בלילה, ועכשיו יש לי כזה טיסה, וואלה, אני לא חושבת שיהיה לי ג'טלג. ההפרשי שעות שם ממש בקטנה, אז עכשיו אני הולכת לשים על המיטה את כל הדברים שאני רוצה לקחת איתי. לא אמרתי לכם לכמה זמן אנחנו טסים, לשבוע, 7 ימים אנחנו נהיה שם, שזה די הרבה זמן, כאילו מגניב. אני אוהבת טיולים ארוכים,
כאילו כשזה בחול, כי לא יודעת, כשאני 3 או 4 ימים בחול, אני מרגישה שאני פחות ממצה את זה. נגיד, הייתי פעמיים בלונדון נראה לי, ואני מרגישה שבא לי לטוס לשם עוד, כי עוד לא מציתי את החוויה שם, ואני מרגישה שלא ראיתי שם מלא דברים, אז בהחלט יום אחד בא לי לחזור לשם, ניקיטה, יום אחד, אני ואתה, או אולי מישהי אחרת, אחת החברות שלי שרואה את הוולוג הזה ורוצה לטוס איתי ללונדון, אז היי, אני כאן. אוקיי, אז בוא נתחיל. קבלו, טרנזישן, לפני ו... אחרי, טן טדה. טוב, אני אראה לכם עכשיו את כל מה שאני אורזת. שימו לב שיש מלא דברים שחסרים, כי או שיהיה אותם בבית מלון, או שניקיטה אורז אותם, או ששכחתי אותם. אני מקווה שאני לא אשכח כלום. מקסימום אני יכולה לקנות את זה גם שם, בתקווה שזה לא יהיה יותר מדי יקר. אני אעשה לכם עכשיו מה במזוודה שלי, ממש כמו הסרטונים שהיינו עושים פעם, מה בתיק שלי. אז בבקשה, אז זה התיק גב שלי שאני גם מסתובב איתו וגם מעלה איתו למטוס. יש לי כאן את התיק למחשב נייד שלי והמחשב נייד עצמו, לא לשכוח כמובן גם את המטען של המחשב, אוזניות למטוס, תכלס זה הדבר הכי חשוב, סתם לא אני מגזימה, אבל כן, בלי מוזיקה אני לא יודעת מה אני אעשה, כרטיסי זיכרון, כמובן גם את המצלמת ולוגים שלי שאיתה אני אצלם לכם ולוגים. אני לא הולכת לקחת את המצלמה הגדולה הזאת שבדרך כלל איתה אני עושה לכם ולוגים, כי פשוט אני לא אוהבת להוציא אותה מהבית, היא קצת יותר כבדה וגדולה, אז אני מעדיפה שיהיה לי יותר קל לצלם ולוגים, למרות שהצילום שלה והסאונד שלה הרבה יותר טוב. איזה קרינג' זה היה עכשיו, מצטערת. אל תשכחו לחייך כמו שרשום על החולצה, למרות שאתם קוראים את זה הפוך, כי אני מצלמת את עצמי על המראה. קישור למרץ שלי בתיבת מידע למטה למי שרוצה לרכוש. אני אפסיק ללחוש כי זה ממש קריפי. בוא נמשיך. ממש ASMR עשיתי לכם. בכל מקרה, תיק למצלמה והמטען למצלמה שזה קריטי. מה בתיק טיפוח שלי שאני הולכת לקחת ביחד איתי? כמובן זה גם דברים שניקיטה הולך להשתמש בהם. פדים להסרת איפור, מים מיסלרים להסרת איפור, מברשת, אופס, שיניים. אני לא רוצה שזה יתלכלך, אז הקופסה הזאת מאוד חשובה, איך שלא תקראו לדבר הזה. אני לא מביאה שם פה ומרקח כי יש לי הרגשה שיהיה את זה במלון, מקסימום נקנה. בכל מקרה, מסיכה לשיער אני די בטוחה שלא יהיה, אז לקחתי כזה בגודל נסיעות. סבון פנים בגודל נסיעות, אני ממש אוהבת לקחת דברים בגודל נסיעות, כי אתם יודעים, זה תופס פחות מקום וזה לא כבד, וזה דברים שסביר להניח שאני אסיים אותם בטיול עצמו. רוב הדברים כאן כמעט גמורים. זה הטיפ שלי אליכם, לקחת דברים בגודל מוקטן, דברים שעוד שנייה נגמרים לכם. אני וניקיטה ממש אוהבים במטוס אחרי הטיסה פשוט לשים מסיכות פנים, ככה זה מרענן אותנו ומאיר אותנו. אז הבאתי כמה סכין גילוח, מברשת לשיער, דאודורנט, קרם ידיים קטנטן, גומיות לשיער, שמפו יבש למקרה ולא אכפוף את שערי, ואז אני כזה בום כמו חדש, שגם טריק, אלק טריק, לא המצאתי את הטריקים האלה, כן? ספרי לשיער אם אני ארצה לעשות איזה תסרוקת, למרות שמה אני יכולה לעשות עם זה? נראה לי אני אשאיר את זה כל הזמן ככה. אבל אתם יודעים שאם יהיה לי שוונצים וזה בום, אין יותר, מקווה. קרם הגנה עם SPF 50, סופר חשוב, כל יום, לא משנה אם אתם בחוץ, בפנים, בטיול, לא בטיול, תמיד למרוח קרם הגנה. ויש כאן גם קרם רגיל שמזין את האור, שאין לו הגנה, שאני אשים אותו בלילה כזה. ג'ל לחצ'קונים, למקרה ויקפוץ לי איזה חבר חדש לפנים. ואחרון חביב זה סרום לפנים. יכול להיות שלחלק מכם זה ייראה יותר מדי די מוצרי טיפוח, אבל חשוב לי גם כשאני בחול לטפח את האור פנים שלי ואת השיער שלי ובאמת לא להזניח. ייי, הדבר הבא. אוקיי, נעבור למה בתיק איפור שלי. הבאתי איפור שבוודאות אני יודעת שאני אשתמש בו כל יום, פריימר לפנים לפני שאני עושה את כל האיפוריישן, טינט כי אני ממש אוהבת טינטים, מסקרה, ליקוויד ליפסטיק, שפתון שאני ממש עכשיו צריכה, מוש, יש לי הרגשה שאני הולכת לסיים את זה, כי גם בטח השפתיים שלי יהיו יבשות, כי ממש קר שם. פתאום אני מגיעה לשם ולא קר שם, וואו, זה יהיה מבאס. אודם לחוטי, זה הצבע שלו. וואו, אני מרגישה עכשיו כמו ביוטי גורו, שעושה כזה, אז זה האודם, כמו שהייתי עושה פעם. היי בנות, אז היום אני אראה לכן איך אני מתאפרת. אז כן, טה-רה-רה-רה-רה, פו-רו-רו-רו-רו. וואו, מקסים, נפלא, לא קרינג'י בכלל.
מיכל, כן, אוקיי, ממש חיקוי של עצמי. מישהו פה קיבל וייבים של מיכל מצוב של 2013, קונסילריישן, פלטה צלליות, מושמוש, הנה אתם רואים את עצמכם, רואים את המצלמה איפה הושבתי אותה, ואומייגאד, ולוג בתוך ולוג, פודרה, אופה, עם ספוגית, ג'ל הגבות, בוסם, בוא נשים עכשיו, כי למה לא? ושימי! שמתי יותר מדי. המכשיר הזה שמוריד את השפם, שכחתי את השם שלו, ופינצטה. זהו, מוש מוש. הדבר הבא שאני לוקחת איתי זאת חגורה שחורה, ממש כפוארה, קראטה, נערף, סתם לא. פתאום זה ג'ודו וטעיתי, אני שכחתי בקיצור. גרביים, תחתונים, פדים, חזיות, בגד ים למקרה ולמרות שאני בספק, כי כמו שאתם יודעים, יש שם גשמים. איזה שיר יש על גשם? גשם, גשם, משם. מים, כל היום טיפות והמים. וואי, מישהו זוכר עוד שירים על גשם? פתאום פרח מזיכרוני. בכל מקרה, אולי ניכנס לבריכה, לסאונה, אני לא יודעת. שיהיה ליתר ביטחון, ממליצה לכם גם. אם אתם לא יודעים בוודאות, עדיף שתיקחו. אני גם לוקחת מטריה. הבאתי גם פיג'אמה קצרה, יש כאן חולצה ומכנסיים. יש גם מעיל, כזה פרוותי. אלו כל הבגדים שאני הולכת להביא. טריק שאני ממליצה לכם, שאני בדרך כלל משתמשת בו, כשאני טסה לחול. זה טריק מאוד מוכר, זה במקום לקחת מלא מלא בגדים שכאילו לא קשורים אחד לשני, אז פשוט לבנות לעצמכם כמה לוקים. הלוק הזה ביום ראשון, הלוק הזה ביום שני. אני לרוב אוהבת לשלב בין הלוקים, זאת אומרת, נגיד הג'ינס הזה, אני יודעת שהוא יתאים לכל החולצות. ככה אני כאילו חוסכת מקום וחוסכת לעצמי כאב ראש. כזה, או, מה אני אלבש? או, בום, יש לי הכל מוכן. כמו שאתם רואים, כל הפלט הצבעים היא מאוד דומה. עשיתי כאן אסטרטגיה טובה שכל החולצות שכאן, אז כל הצבעים שלה יתאימו גם לצבעים של המכנסיים שכאן, ואז באמת אני אוכל, אתם יודעים, להרבב בין השילובים ויהיה לי כאן מלא לוקים. הדבר היחידי שאני לא אשלב עם שום דבר זאת הסמלה שהבאתי, כמו שאתם רואים, סמלה חורפית, ויחד עם זה אני אלבש גם גרביונים. אלו הנעליים שאני אקח איתי, נעליים נוחות שאני צריכה קצת לנקות אותן, למרות שכאילו אני אוהבת לטייל עם נעליים שאני יודעת שאין לי בעיה שאני ארסו, יתלחלחו, אם חלילה אני אאבד אותן, כאילו עדיף שלא תלכו עם הנעליים הכי שוות או יקרות שיש לכם. זה משהו שאני אישית מעדיפה. אם אתם רוצים לקחת איתכם את הנעליים הכי טובות שלכם, תעשו את זה בכיף. אני פשוט מעדיפה שהנעליים שאני באמת אוהבת לא יקרה להן כלום. ואני גם לוקחת את המגפיים השחורים האלו. כמו שאתם רואים, הלכתי על נעליים בצבע שחור ולבן, ככה שזה מתאים לי גם לכל הלוקים. אני אישית כן אוהבת להתאים צבעים, למרות שכמו שאתם יודעים, אני ממש גרועה בזה. וואי, בבית ספר היו מסתלבטים על... אוי, מלא, כמה זה קרוב. היו, מה זה מסתלבטים? היו יורדים עליי לא מעט, בקטע לא היו צוחקים איתי, היו צוחקים עליי, על זה שאני לא יודעת להתאים צבעים. ברור שזה לא משהו שהוא חשוב, וברור שזה ממש לא משנה, וזה ממש דפוק בעיניי לרדת על בן אדם שלא יודע להתאים צבעים, או לא מבין באופנה כמוני. ככה זה היה כשהייתי ילדה, ספגתי את הירידות שלהם, ו... היום אני צוחקת על זה, כאילו היום לא אכפת לי, כאילו כן, אני לא יודעת, אז, כי אני מבינה שזה ממש ילדותי, לרדת על בן אדם בגלל דבר כזה. אז היום אני ממש שלמה עם עצמי, ואין לי בעיה, כאילו אם מישהו צוחק עליי, אז אני ישר הופכת את זה לצחוק איתי, ולא עליי, ואז כאילו, הוא לא מצליח, ואז פתאום, אתם מבינים, כן, אוקיי, סיימתי. אני תמיד איכשהו לוקחת דברים לצורה קצת יותר עמוקה ממה שזה, אבל כן, שתבינו שזה משהו שתמיד היה לי. מילדות, אני הייתי אחת שלא מבינה באופנה ולא בקיאה במה טרנדי ומה לא, וכאילו זה פחות עניין אותי. היום האמת שזה כן מעניין אותי, אני כן אוהבת אופנה, פשוט אני עדיין לא חזקה בזה. זה הכל חברים, בוא נראה מה ניקיטה לוקח איתו. ניקיטוש, עכשיו אתה מראה לנו. טוב, אז זה הדברים שניקיטה לוקח. בגדים יפים, בגדים שאני הולך ללבוש, שאני אשים לטיסה, תיק רחצה, מסרק, נורופן נגד כאבים בכללי, קל בטן נגד כאבים בבטן, זה נגד סרבת, כמה תרופות, זה טישו, זה לאף הבעייתי שלי, זה שמן לזקן, סתם שיהיה לתקן את הזקן, סכין גילוח, סכין גילוח, בוסם שמיכל הביאה לי פעם, משחת שיניים, דאודורנט, וקס, גולדן וקס לשיער, לצבע זהב.
כן, יש לזה גם ריח טוב. מכונת גילוח שלי גם כן, שפתון. את המברשת שיניים אני אשים עוד מעט כרגע בטעינה. קופסה של מסכות. מגבונים ליתר ביטחון, מתן לאוטו, אנחנו מזכירים שם אוטו, תחתונים, גרביים, מעיל גשם, מעיל קצת יותר חם לגשם, ג'ינס נוסף, מכנס לבריכה או משהו כזה ליתר ביטחון, כמה חולצות קצרות וסט של פיג'אמה איתי בתוך התיק, מטריה ליתר ביטחון איתי, צמיחה חמודה למטוס, עוד זוג גרביים למטוס, למה? כי אני מוריד את הנעליים וכדי שיהיה לי גם יותר נעים וגם לא יסריח לאף אחד, אני שם עוד גרביים, מעל הגרביים שאני לוקח. טיפ נחמד מאוד. קלסר. מה? כן. יש בו את הטיסות שלנו, את הביטוח שלנו. כל מיני דפים חשובים. תעודות התחסנות. כל מה שכדאי להדפיס את פסטי ושמתי פה. מתנים מן הסתם, אוזניות. לקחתי גם שלט כזה לטלפון. אלם, אלם, אלם. לשחק קצת. כמה צפוי. מסכות. גם פה יש לי. שיהיה בתיק גם חשוב. בכל מקום יש לי מסכות. למקום שאנחנו הולכים לטוס אליו חייב כל הזמן מסכות. גם בפנים, בתוך מקומות סגורים. גם בחוץ, בשונה מהארץ, שכאן כבר לא צריך בחוץ. אלו הנעליים שניקיטה ייקח. תכתבו לי אם אתם חושבים שיש משהו ששכחנו. בדיוק ניקיטה נזכר שצריך כפכפים. אתם יודעים, במלון. למרות שיכול להיות שיביאו לנו, אבל עדיין שיהיה. מה עוד נראה לכם שכחנו? זהו, עכשיו נארוז. עוד כמה דברים שאני אקח. בגלל שאנחנו הולכים להסתובב הרבה בחוץ, אז אמרתי לניקיטה, בוא ניקח גם פאוץ', ככה הכסף יהיה צמוד אלינו. ואתם יודעים, כל הדברים החשובים יהיו עלינו. כמובן אני אקח עם זה ארנק עם כסף, את הדרכון שלי, את התכשיטים שלי. חשבתי גם לקחת מחברת עם עט, לא יודעת, אולי פתאום אני ארצה לכתוב משהו. וכמה שוקולדים, ככה לפנק את עצמי ואת ניקיטה. שבטח את כל זה נסיים כבר במטוס. כמובן גם את הפלאפון שלי ואת המטען של הפלאפון. אגב, החלטתי שלא לעשות חבילת אינטרנט, כי אני רוצה קצת להתנתק מהפלאפון ולא כל הזמן להיות באינטרנט כשאני בחבילת. בחול. אז הפעמים היחידות שאני אשתמש באינטרנט יהיה כשיהיה וי-פיי, אם אני אכנס לאיזושהי מסעדה או בבית מלון, או אם זה היה טיול יותר ארוך, אז יכול להיות שהייתי עושה חבילה. ניקיטה כן עשה לעצמו. אמרנו שלפחות אחד מאיתנו יעשה, ככה ליתר ביטחון. מה שכן, אני כן אקח את הפלאפון איתי בפאוץ', כי אני הולכת לצלם כזה במהלך היום, אני פשוט לא אעלה את זה באותו רגע, אני אעלה את זה רק כשיהיה לי וי-פיי. זה לא יעלה באותו זמן כשצילמתי את הסטורי. ברור ש... אני הולכת לעדכן בסטורי שלי באינסטגרם. אני בטח גם אצלם מלא תמונות, וניקיטה המסכן יצטרך כל הזמן לצלם אותי, ואני אעשה לו, צלם אותי פה, צלם אותי שם, והוא יגיד, יואו, למה באתי איתה, אין לי כוח. נעשה מלא תמונות רומנטיות, מגילות כאלה, דביקיות, שאנחנו כזה... תעקבו, כיף שם, חופר שם גם. רוצה לראות משהו מגניב? אומייגאד, איך עשית את זה? רגע. מברשת ומשחת שיניים. אתם זוכרים? ככה מנקים נעליים לבנות. אני מכירה את הטריק הזה, אני השתמשתי בו פעם. כן. זה באמת עובד. לפני, תראו איזה מלוכלך ו... וזה האחרי. יואו, זה לבן. וואי, זה נראה חדש. ממש רואים את ההבדל. לפני, אחרי. אימאלה, זה מושלם. כמו חדש. תודה רבה, קנית לי פילה חדשות. אם אני לא טועה, ניסיתי איזה פעם בסרטון של מנסה טריקים מוזרים. או שניסיתי עם הציטון, אני כבר לא זוכרת. וואי, וואי, הציטון. זה יכול להרוס את הנעל? די בטוח. אוקיי. תכלס עוד טריק, אפשר פשוט להכניס את הנעליים לכביסה. אבל שימו לב, לא כל נעל כדאי להכניס לכביסה, נעליים שהן זולות יתפרקו לכם בוודאות. נעליים קצת יותר טובות, יש מצב שיחזיקו מעמד, אבל זה די פוגע בהם בכל זאת. ואנחנו עכשיו נתחיל להרוז, זאת המזוודה שלנו, ששנינו הולכים להכניס את כל הדברים לבפנים. יש לנו את הדבר הזה, שפה רשום את כל הפרטים שלנו, ככה שלא נאבד אותה, חשוב שיהיה לכם גם. האמת מזוודה, תהיה מגניבה. יש פה גם פה מנעול כזה, יש לי זה גם קוד. מי שלא יודע מה זה, אז זה המנעול המיוחד שיש למחלקת ביטחון בשדה תעופה, שכשהם בודקים את המזוודה הם יכולים לפתוח אותה פשוט ולא לשבור לכם את המנעול. אני לא יודעת. כי אם יש לכם מנעול רגיל, הם יכולים לשבור אותו, וזה כאילו חוקי. יש כאן סיסמה. יש כאן את המשקל. אפשר ככה למדוד את המשקל של המזוודה, ולדעת אם אנחנו overweight או לא. מה אתה אומר? נהיו overweight? לא. אני לא חושבת שנעבור את ה-23 קילו, שזה הלימיט שמותר לנו. ואם נעבור, אז נוריד דברים. נהיה חייב.
חייבים. אני לא רוצה לשלם כסף, אבל לא אוברווייט. אתה רוצה? הילוך מהיר ו... וזהיר? עצבני! אתה לא מכיר מהיר ועצבני? יש מישהו בעולם שלא מכיר את הסרט? צודק. עכשיו בוא נמדוד. 22. מה? 22 קילו? כן. איך? לא טוב. זה ממש גבולי. וואי, זה בחיים לא קרה לי. אנחנו עכשיו נוריד כמה דברים מהמזוודה, ונראה אם יהיה הבדל משמעותי, מקווים שכן. האמת שזה די הגיוני, כי אם בדרך כלל כשאני לוקחת מזוודה, אז יוצא לי 10 קילו, אז עכשיו אני לוקחת מזוודה עם עוד בן אדם. אז זהו, כנראה לקח גם איזה 12 קילו, או שאני לא יודעת. בכל מקרה ביחד, זה ברור שזה יצא 22, וכאילו, לא קצת. טוב, אז בגלל שלי לא היה מה להוריד, כי הדברים שלי באמת מאוד קלים, הדברים של ניקיטה מאוד כבדים. בגלל שיש לו שני מעילים, אז הוא ויתר על המעיל הזה. את המעיל הזה הוא ייקח איתו בתיק יד, במקום לשים את זה במזוודה. והנעליים האלו מאוד כבדות, אז הוא החליף לנעליים אחרות שפחות כבדות. סך הכל כל זה הוריד לנו 3 קילו, שזה מלא. כאילו לא כזה מלא, אבל יחסית. עכשיו המזוודה שוקלת 19 קילו, וניקיטו שלנו מכין ארוחת צהריים. מה אתה מכין, השף? ניקיטה? אורז מוקפץ. אורז קופץ. מי קופץ? אורז קופץ. מי קופץ? הוא לא זורם איתי. וואי, התאורה הופכת אותי ליטרלי לקיר. האוכל מוכן. ים ים ים, נראה מגרה. תימת ממתקים שלא טעמתי בחיים, תרקוד איתי. אבל אם אתם רוצים לצפות בוולוגים מהטיסה ולא לפספס אף וולוג, אז תירשמו לערוץ, תפעילו פעמון. אם אתם כבר כאן, תעשו לייק ותרשמו בתגובות טיסה. הדבר הראשון זה משהו של סנופי בופי. זה עם בוטנים כאילו. זה רק כמו עוגיה רגילה. זה יבש לגמרי. זה מזכיר לי את העוגיות האלה שתמיד שמים כיבוד כזה כשאתה נמצא אצל סבא וסבתא. כזה, הנה קחי עוגיות טעימות, אני הכנתי. אני לא אוהבת. יש איזה טיפה טעם של במבה בגלל הבוטנים. מאחד עד 10? 5. 5. הדבר הבא, יש כאן דובי. יויו, חטיף פירות בייבוש עדין. זה בטעם מנגו. אני אוהבת מנגו, אני לא כל כך אוהבת משקאות של מנגו, כל מיני ממתקים של מנגו. אני דווקא להפך, פחות מתחבר למנגו עצמו, אבל מה שבטעם מנגו זה נחמד. כן? יש כאן מלא מארזים כאלה. מה זה הקלפים האלה? אני לא יודעת, בוא נראה. אולי יש קלף בפנים? אומייגאד! צדקת? בכל אחד כזה יש קלף. אין לי מושג מה זה אומר, אבל זה הקלף שיצא לנו. מאחורה זה נראה ככה. 5 קלפים לכל שחקן. החלף קלפים על מנת להשלים כמה שיותר סטים. המנצח הוא מי שיש לו הכי הרבה סטים. אוקיי. טוב, אז נבדוק בשאר הקלפים שיש לנו. בפנים יש 2 כאלה. אוקיי. שזה כמו גומי. זה ממש בטעם של פרי מיובש. באמת? עד כדי כך? רוצה? לא ממש. לא טעים בכלל. לא, אני פשוט שונאת פירות יבשים. אתה אוהב? נחמד. סתם נרכשתי פה. אתם אוהבים פירות יבשים? אמא שלי עכשיו, כן, אני אוהבת. אני מדרגת את זה 1 מתוך 10. אני לא אלך רחוק 2. אנחנו אומרים להם עכשיו? כן. חשבתי אנחנו אומרים להם כבר בסרטון הבא. לא. אז עכשיו שהגענו לסוף הוולוג, אז זה הזמן להגיד לכם לאן אנחנו טסים. אז מה, נגיד את זה ביחד, כזה חגיגי. אנחנו טסים לגיאורגיה. יהיה כיף. אנחנו מאוד מתרגשים לקראת הטיסה. במיוחד לקראת הסיבה שאנחנו טסים אליה, שהיא מאוד רצינית. תגידו לנו אם צדקתם בניחוש שלכם. אז זאת פעם ראשונה שלי בגיאורגיה. גם שלי. מי שהיה בגיאורגיה, בבקשה, נשמח מאוד להמלצות איפה לאכול, לאיזה מוזיאון ללכת, לא יודעת מה. דברים שכדאי לנו לעשות, אולי לקנות איזה משהו שאתם ממש ממליצים עליו. בעיקרון, כן, יש לנו תכנון, אבל אנחנו לגמרי פתוחים לשמוע, כי אנחנו עדיין לא מכירים את גיאורגיה. כן. אבל מי שבאים איתנו, כן היו בגיאורגיה. מקווים שנהנתם מהוולוג ושיהיה לכם יום נפלא. ביי.
כפרות עליכם נשמות. תזכירי כבר.